Варштайн. А и мы ткаем мифгашуло, и мы ткаем азейфо в матай. Аз. Али Альма али бар. Окей. Акшав каха. Еш маслю хат Веш маслю шин Ин. Шней маслю Маслюль Аришон ноги. מסלול השני נגיד. פה מכנית. אז אני יכול להגיד שפה נקודת היחוס זה אפס. זאת אומרת, אם זה מטוס נמצא פה, okay? נמצא פה, ומתחיל לנוע בכיוון. אנחנו מגדירים ‫בכיוון החיובי, ‫אז ברור מה שקורה. ‫שימו לב. ‫איפה הוא נמצא? ‫מול המכנית. ‫המקום הזה, אפס, ‫ועכשיו הוא מתחיל לנוע ‫בכיוון חיובי. ‫כמובן, הוא יכול לנוע ככה ‫גם כן בכיוון שלילי. ‫בסדר? יפה. ‫איפה נמצא המטוס? ‫עכשיו, באזור השלילי. יש עוד מטוס אחד במסלול השני. ופה נמצא באזור חיובי. ועכשיו הם מתחילים לנוע. אופה, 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 אופה. ברגע הזה הם נמצאים מול מה? מול זה נקודת המפגש. זאת אומרת, מתי? שגם כן לגוף אחד וגם כן לגוף שני יש אותו מיקום, זה סימן שהם נפגשים. כמובן, יכולים להיפגש גם כן ככה, אוקיי? Okay? אבל זה לא טוב. <laughs> בסדר, ברור? אני חושב שכן. בסדר, אז אנחנו פותרים עכשיו תרגילים בנושא הזה, רק מה? אני נותן דוגמה. Дугма. Разма, дугма. Дугма. Ги. И, да. Дугма. Ги. матос решен. На каха. Штайм шалуш ти. Матос ашини. И штайм арба плюс хамеш ти. Шейла, а имя не вгашим о ло. Ну, אם אני מסתכל טוב טוב לנתונים, אני יכול להגיד שהם לא נפגשים. אבל לא הבנתי למה. לא הבנתי. אז עכשיו אני מסביר למה. שימו לב. אני מצייר קודם כל ציר. משמאל לימין. למה? ככה אני רוצה. נגיד זה במטר זה אפס. איפה מטוס הראשון? אחד, שתיים, הוא נמצא פה, אין, שתיים. איפה מטוס השני? פה גם כן, אפס. או שתיים? פה ארבע. זאת אומרת, מטוס השני נמצא פה, כן. הוא מקדים אותו. לעומת האפס. עכשיו, מטוס הראשון הנה, מטוס הראשון, הנה מטוס, אני ציירתי, נע במהירות שלוש מטר בשנייה. מטוס השני, הנה מטוס השני, נע במהירות חמש מטר בשנייה. אז ככה וככה. מי נע מהר יותר? מטוס הירוק זה יותר לאט, אז כמובן אין סיכוי שבזמן של התנועה במסלולים זה עוקף אותו כי המהירות שלו של מטוס הזה יותר גדולה והוא מקדים אותו А нагит, они гамки. Ну и вантилама. Ливроч, они из Барти. Ну и вантилама, ну азма. Они рушаем за вот пам. Икс и хачавы. Штайм плюс шалушти. Икс штайм шавы. Арба плюс хамышти. Ванишу и шила. Макуры бы зман. Имзы. Икры. Эм не в гаши. Эм не мцаем каха. באותו מיקום ה-x'ים שלהם שווים במקרה הזה, x1 שווה x2. הם נמצאים באותו מקום, x1 וx2 אותו דבר. אם זה ככה, אני רושם, 2 ועוד 3t שווה 4 פלוס 5t. זה שווה לזה? בגלל ש-x1 שווה ל-x2. נו, מה יוצא מזה? שתיים פחות ארבע, אני מעביר ארבע באגף השמאלי, שווה חמש t פחות שלוש t. ומה אני קיבלתי? מינוס שתיים שווה שתיים t. מה נובע מכאן? ש שווה מינוס אחד. אין זמן שלילי. אין. מה המסקנה? שאין. Питер рун. Ей, Питер рун. Зависиматься, а лунь в каше. Акшав симулирует. Тих, что вы считаете, вот шалости. Их считаете, что вы, или минус хамешти. А им ешь мифгаш, кому ванши ешь, а не руешь мату в сошини. Боми крыши ляну, магди матоса решен. Матоса решен на бакилон хеви. Матоса шини бакилон шлили. А съешь мне в гаш. Эй, холи йод. А машу бы сигнон Или? Каха. Зе набам герут шалош, зе набам герут хамеш. Папа. На имя хат, ты крата шини. Каму ван. Ешь мне в гаш. Маста мэрэд x1 шаве x2 штайм плюс шалушти шаве арба минус хамышти. Маю це, маю верим хамыш баага фасмали. И це Штайм маю верим Микаблим штай. Ма новые микан заманти. зман ти. Кен штейш миниот. Шниот. Рева. או 0.25 שניות. זאת אומרת, מתי הם יפגשו? אחרי זמן זה. איפה, מה אני צריך לעשות? להציף רבע לאיזשהו משוואה. בואו להציף את זה. למשוואה הראשונה, x1 שווה 2 פלוס 3 כפול רבע. במקרה הזה אני רושם ככה, שתי מטר פה, שלוש מטר בשנייה, כפול שנייה, כי מהירות שלוש מטר בשנייה, שניות שניות מצומצמים. בקיצור, מה מקבלים? שתיים פלוס שלוש רבעים. או נקודה שוים, וחמש מטר. הנה. Зе никуда там и в гаш. не. А сити в по тарти. Окей. А шап, симулет. Они а шаны типа. x и хат шаве штайм плюс хамешти. В штайм шаве арба плюс шалушти. Ешь мивга Ешь? лама, ки, лим, ротши, матоса, шини, магдим, это матоса решен. Магдим, вот то и матос шини, магдим, матоса решен. Матоса решен, ну, а бом, герут, гдуля, это, ну, там, говорит, кому ван, еш, сикуй, шеем, не вгашем, а тайшу. Азот пам, икс и хат, шевы, Штайм, вот хамэш, Шеварба вот шалошти. Веманах нураим. Хамешти. Поход шалошти штети. Арба поход штайм штайм. Зутамер это мивгаш. Это каям харей. Шняйхат. Ло, бытом шняйхат. Шняйхат. Боезе мако. Мацевим. Лянша нахнурацем. שנייה אחת לכאן מקבלים 7 מטרים ושנייה לכאן גם כן מקבלים 7 מטרים. זאת אומרת, נקודת המפגש 7 מטרים. זהו. אז אני מבקש עכשיו לענות לשאלות. שאלה מספר 1. x1 שווה עשר. מינוס חמש t x2 שווה מינוס עשר פלוס עשר t שאלה שתיים x1 עשרים מינוס ארבע t ו x2 שווה מינוס חמש מינוס חמש t שלוש x1 שווה 100. плюс. Ну, кама Шмонати. Фейкштайм. Шаве. Минус. Сре. Плюс. шесть Еш милгаш. Уэн милгаш. Им заешь, а смотай. Им заешь, а заифа. Зел. Заторги мисс Фарштайм Тайм. Тогда раба культу в